משהו חילה אותי. קונה בייבק מהר. My brush remains true. As expected. I fear not. A clever coating. מה מה לך? מה זה היה? As perfection. אין לי מנה לעול. תרגו את הטיין עד הפה. אה, בדול. אה, כתרים. יו. יאללה, סיימו. משחקים של שעה, משחקים. משחקים של שעה. מביאו כתרים על ספורט.